האם רטטוי? אבל מיקה, זה לא רטטוי, זה רטטוי. אבל אופירה, אני כאילו נתפסת על מיקרובים, נו, מה זה משנה? טוי, I give you joy, give you joy, please take a piece, I'll make you happy, but don't forget, I'm a little fluffy, אני לא עוגה, תכינו אותי, אני אצא לכם קצתה, אני לא עוגה. אנשים לא יחשבו שאני זה הפשטדה, נכון? שזה על הכי... הם יבינו שזה בעצם כמו הפשטדה, שהפשטדה היא... אז מה, אם את פשטדה, אז מה, זה אומר שאני תרנגולת? טוב, תראי, אני דומה. אוש. הם היו פה. אוקיי. וואו. גן עדן, עלי אדמות. האמת שאת הרטטוי אוכלים עם אורז או לחם כלשהו. אוכלים גם ככה. לא היה לי בזיליקום, שכחתי לקנות בזיליקום. אז אני ארשום בשימה של המרכיבים את הבזיליקום, ואתם תשימו בזיליקום, כי הבזיליקום נותן טעם כזה, זה חלק מהמתכון, הוא משלים את הטעמים, נותן את הטעם הצרפתי של הרטטוי, וזה מאוד, מאוד טעים, מאוד מוסיף. שימו בזיליקום. אני בחרתי להכין את הרטטוי ככה, כי זה יותר בריא, לא צריך את כל הטיגון. בדרך כלל הטיגון של הרטטוי הקלאסי הוא עם הרבה שמן, כי צריך לטגן הרבה זמן את הירקות, כדי שהם יחרכו ויקבלו את הטעם המיוחד של החריכה בשמן. אז בצורה הזאת הרטטוי מאוד מאוד טעים. הרבה אנשים מכינים אותו ככה. תכינו בבית.